מה זה אלעד אמיר רענני? הוא אומר, רב אליהו תמיד אומר את זה בשם בן ישעיהו, אומרים תמיד, אומרים לפני תפילות, כאילו כיוונתי בכל הכוונות הראות לכוון בזה. ממש גם תפילות של הספרדים, ראש שנה, יום כיפור אומרים, וכל מעשינו בהתרת נדרים, אנו מגלים דעתנו, רצוננו, לעבוד בורנו, יוצרנו עבודה שלמה, הכל על דעת משה רבנו עליו השלום, ועל דעת רבי שמעון בר יוחאי, ועל דעת רבנו יצחק נוריה, אשכנזיזה. מה זה על דעת הזה? מה אתה מחץ על כפתור? מאיפה למדו את זה? הוא אומר, למדו את זה מפה, אלעד אמיר רענני. כשרבי מאיר היה מתפלל, איך הייתה התפילה שלו? התפילה של רבי מאיר, בטח היה, מתחילו, רחימו, רשפה, שנפת ים, מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה, התפילה של רבי מאיר בעל הנס. והגוי הזה שומר בית הסורים, איך התפילה שלו בטח הייתה? אבל הוא אמר, אלעד אמיר רענני, הוא אמר, אני... היה לו איזו התקשרות, איזה משהו, אני עשיתי איזו טובה לרבי מאיר. אני טרמפ על רבי מאיר, על כל דעתו של רבי מאיר, הנה, ורואים שזה עזר לו, הנה, נהיה לו נס. אז גם, זה גם אפשר להגיד, רבי מאיר אומר שאתה קצת, אתה קצת אוחס בחבל, נתן את ישראל לקו זכות שבין כך ובין כך נקראים בנים, שאפילו אתה אוחס בקצת, כלול בזה הרבה, אפילו שאדם עוד לא זכה לכל העבודה וזה, אבל בעצם זה שהוא מתחזק בזה, ששמו של הקדוש ברוך הוא נקרא עליו, ומתקיים בו כל הברכות, מתקיים בו, ותהלכתי בתוככם, מתי למרכם בגן עדן, וקורא איתו ממש עכשיו, כל יום בעולם הזה, ואתם משכנים בתוככם, ותיגן נפשי אתכם, בנים אתם להשם אלוהיכם, הוא בודד בת אחותו, הוא עושה אלעד אמיר עלינו, הוא שייך לכל הרכבת הגדולה של אהבה וההתקשרות הגדולה הזאת של הקדוש ברוך הוא לנשמות ישראל.